אז היי לכולם וברוכים הבאים לעוד סרטון בעולם של גפן. והיום אני לא לבד, היום אני עם חברה שלי, שירה, תגידי שלום. היי, אפשר את המשחק הזה? תודה. שלא תהיה בכל הסרטונים, היא תהיה רק בחלק מהם, אבל היא עדיין תהיה. אז אמרת את זה בדי הרבה מסרטונים, את שכחת? אז היום אנחנו במשחק הזה. אוקיי, אז זה המשחק. אני לא באמת יודעת מה עושים פה כל כך. תבחרי. אז בואו נתחיל ביחד. אנחנו בנות צבע ורוד, תלחצי, אוקיי? אוקיי. ועכשיו מעצבים לנו את הדמות. אנחנו מעצבים לנו את הדמות. אוקיי, אני לא כל כך יודעת מה עושים במשחק הזה, אז שירה תדריך אותנו. גם אני לא באמת יודעת. אוקיי. טוב, אז יאללה. הלו? כן. למה זה לוקח? חכי רגע. אתה יודעת מה משחק אחר, אני גם לא מבינה, זה פשוט נתקע כל הזמן. אוקיי. מצטערת, משחק אחר. טוב, אז מצטערות, אנחנו צריכות משחק אחר. אוקיי, שירה, איזה משחק את רוצה? את זה, תיכנסי אליי. בסדר. זה משחק... מה זה המשחק הזה? זה משחק מסלולי רחוק שיש, אוקיי? אוקיי, יאללה, בואי איפה שאני. טוב. הולך לבד, מה זה? טוב. לא, בואי לאיפה שאני. אוקיי, יאללה. יאללה, 3, 4 אנחנו רוצות וקופצות. שוין. מי שלא מבין מה עושה במשחק הזה, אז אנחנו יודעים. אז כפי שאתם רואים, אנחנו סוג של טלפים או משהו. מה אנחנו? לא באמת יודעת. נגיד שעושים מסלולים מכשולים ולא נפלתי. לחכות לך. כן. אז אנחנו טלפים שעושים מסלולים מכשולים. אני רואה אותך תקועה שם. אני לא תקועה. וכל פעם שאנחנו יש רווח שאנחנו צריכים לקפוץ, אנחנו קופצים, ואז אנחנו כאילו הטלפים ואנחנו עפים. איפה את? בואי. אני לא רואה אותך. אני כאן. אני לא רואה אותך. את תקועה. אני לא רואה אותך. את ממש כאן עפה. זאת לא אני. לא, את כאן. כן, נו. בואי נעשה ריסטארט. אוקיי, אז אין ממש הרבה אינטרנט קישור אנחנו במעמד, כי כל הבית ראש. הנה. כן, אז יצאתי מהמשחק כי זה אמר לי לצאת ואני נכנסת שוב. ותזכרי לאן אנחנו הולכות ואז רצות. אוקיי, אז נכנסתי לא, בואי אליי. נכנסתי למשחק. שכחת לאיפה אני. לא, בואי אליי. אוי. צריכה לטפס. וכל פעם שאנחנו נפסלות אנחנו באות לסולם ומטפסות שוב פעם. כן. ועושות את הקפיצה הענקית שוב פעם. מוכנה? כן. 3, 4 שפינג, בננה, וויו. וואו, אני הייתי על העץ, אני עדיין על העץ, וויו. חכי רגע, כל הכבוד לך. בגלל שזה לא נפל מגובה, אנחנו לא עושות את הקפיצה. בואי, אוקיי. אך פעם אבל אנחנו לא כתובות אחת לשנייה לפחות. אוקיי. שפידו. חכי עלי, יא אישה שנראית כמו אישה. אני מחכה לך בשלב הראשון. אני לא מתכוונת לשלם 19 רובקס, כי יש לי ממש קצת רובקס. אני מחכה לך בשלב הראשון, טוב. אוקיי. כל פעם שמישהי נפסלת את זה אנחנו צריכות לחכות בשלב הראשון. לא משנה איפה, אנחנו צריכות לחכות לה בשלב הראשון, אוקיי? טוב. אז בזבזתי לעצמי את כל הרובקס. תעצרי רגע. בזבזתי לעצמי את כל הרובקס, אז נשאר לי איזה 20 ומשהו, אז אני לא מתכוונת לשם 19 רובקס בשביל לחזור למקום שהייתי בו, כי זה באמת לא למעלה. בואי נחליש את המוזיקה ונגביר. כדי שישמעו את הצעדים שלנו. אני לא עושה את זה. טוב, את באה?
רגע. הנה אני רואה אותך, אתם רואים את הילדה הזאת עם הבמבוק, זאת שירה. הוא כאן? עם השיער החצי שחור. דקה, אמרתי פלי, שמעת אותי? זה לא היה אשמתי, זה היה אשמת הבאגים במשחק. דווקא זה כן היה אשמתך. כי את זאתי שמשחקת. וואי, את פחדת את המשחק. אוי, אני כן, זה קורה. חטפתי מכה. לכולם זה קורה. זה קורה כל הזמן, האמת היא. כן, כן, את תחליקי, האמת היא. טוב, יש חכה עליי. למה? הם כל הזמן נופלים. האמת היא שזאת את שאת... לא. למה האנשים האלה כל הזמן נופלים? אוקיי, בשלב הזה אני טובה! שיט! אני מחכה לך פשוט. את צריכה לרדת לשלב הראשון. אוי. תשכחי לנוח בשלב הראשון. כמה. גם את נחת קנה. תעצרי אבל, אני רוצה להיות לידך. ביי. ורוצי. כן, קולולולולו וכאלה. רטטוי. אני רטטוי, פרפצ'ו, שבאפאפו. באמת? לא ידעתי, חשבתי שאת אלזה. לא, אני רטטוי, ואם אני רוצה רטטוי, אז את תקבלי את זה כי אני רטטוי. לא, את אלזה. הבנת? כן, שאת אלזה. יאללה. קפיצת בבון! אני קוראת לזה קפיצת בבון, מי שלא הבין, שיבין. ולהיתקע בקיר. זה מוריד לנו חיים? לא. לא, לי זה מוריד חיים. לי זה לא. מוזר. כנראה זה מהלבנים. אולי. מהלייזרים את מתכוונת. שוואינג. לא ליפול. יופי. לא הבנתי, אם אנחנו מטרפים, למה אנחנו פשוט לא עפים לכל שלב ומנצחים את זה בקלות? כי אי אפשר. אחרת זה נקרא רמאות למשחק. אבל אנחנו מטרפים. אז מה? רק לירידות זה כאלה. מה עם רק זה למרחקים ענקיים. בסדר. את עצרת את הסרטון? לא. יופי. אוי. אוקיי. עכשיו אפשר? לא, אפשר גם לעלות על זה, את שכחת. כן, אבל אני... הנה, עליתי על זה. כמו שאת אמרת, זה רמאות. זה לא נקרא רמאות. על נדמי. לא, בדרך כלל אני טובה בשלב הזה. דווקא עכשיו. את קולטת מאיזה שלב הייתי צריכה לרדת אלייך? מלמעלה היית צריכה לרדת אליה. מלמעלה. מתאים? כל הכבוד באמת. עד שבאמת הצלחנו להגיע לשם, גפן. בינגה בינגה בננה. נפלתי. אוקיי. כי אני נפלתי רק פעם אחת, זאת כבר הפעם הרביעית עכשיו שנפלת. אם אתם רוצים שאני אעשה סרטון עם שיר שאני מראה את הפנים שלנו, אז... מה? אוקיי, אז שוב אחותי רותם, סליחה. אז מה שרציתי להגיד זה שאם אתם רוצים שאני אעלה סרטון שאני ושירה מראים את הפנים שלנו, ובכלל שאני אראה את הפנים שלי, אז תגידו, כי אני עכשיו בדקתי ביוטיוב, ובדקתי בכל הסרטונים אם כתבתם משהו בתגובות ואתם לא כתבתם כלום. כאילו, אני סתם שואלת אתכם שאלות? לא, אני שואלת אתכם שאלות בשביל שתענו לי. וגפן, ורק רוצה להגיד לכם הצופים, שאני אופיע בכמעט כל הסרטונים. כי אני וגפן ממש כמו משפחה. אבל היא לא תופיע בכל הסרטונים. ברובם. כן. נו, יוקם? כן. לא! are you kidding me? טוב, אנחנו הולכות למשחק אחר. ממש לא. ממש כן. לא, אנחנו לא. עכשיו גם אני נפלתי. טוב, אז אנחנו הולכות למשחק אחר. את רוצה לעצור את זה? עכשיו אתה הולך לבחור. טוב, איזה משחק נמצא? תמיד תציע לי איזה משחק
שתמיד רציתי לנסות ולשחק אותו, וזה תמיד הציע לי אותו, אז עכשיו אני רוצה לנסות אותו, אבל דווקא עכשיו זה לא מופיע לי, כאילו. יש אחד שזה על הצור. זה לא הצור. טוב. אז מה דעתכם? כאילו, המשחק הזה? זה, יאו. לא משנה. אני אחפש פשוט משחק אחר, נראה לי. הנה, זה משחק גרוע. למה? בוא נעשה. טוב. ונתחיל. אני כאן כבר. איפה? קפצי לידי? איפה? טוב, אני רואה אותך. אני רואה אותך גם באותו המקום. טוב, אז בוא נעשה ריסארט. אני מכוערות שיהיה לי. את עשית ריסטארט? כן. לא ראיתי מתפרקת? רק כאן ראיתי. נו באמת. אוקיי, אני צריכה להיכנס למשחק מחדש, כי שוב יש לי בגוש. בגוש קטנטן וחמודי. ואחרי המשחק הזה, אתם תראו איתנו. כאן זה עשה לנו רקע אדום, זה כחול. וכאן זה ירוק. הרקע ירוק זה אומר שזה נכון. הם אוהבים את ישראל. מה? מישהו הרג אותנו גם אותי? ברובקס. כן, מישהו כנראה... גם את שמעת את ה-Get Out! כן. מישהו כנראה הרג אותנו ברובקס. את באה? ישראל. כאן זו מדינה ירוקה והלא מוכרת. כאילו, היא מוכרת, אבל אין שכחתי שקוראים לה. נפלתי. טוב, אני מחכה לך. אנגליה. כמובן שנבחר אנגליה. מי לא אוהב את אנגליה? לא. זה בוחר בעצמו מקומות. שיט, נפלתי, די, אבל אני קופצת. זה בוחר בעצמו מקומות, אני מצטערת. כן, יודעת, אני מכירה משחקים מהסוג הזה. לצערנו. יוקם? what? אוקיי. לא! נפלתי. את באה שוב? כן. כמובן שאני נבחר ישראל. ואני כבר יודעת את הדרך בעל פה. הביתה. יואו! איתי! לא, מישהו הרג אותי נראה לי. ואני כבר מכירה את הדרך. הביתה. ברוגה. ולמדינה הזאת, ולאיזה מדינה עכשיו? לכאן? לכוכבים? כן. עכשיו קנדה. מלטה. לפה. לשמש הכחולה. לטורקיה. לכאן. שיט! נפסלתי. אפשר משחק אחר, אני לא אוהבת אותו. כן, יאללה, בוא נלך למשחק אחר. עכשיו תראי לי. טוב, עכשיו שרה בוחרת. אני צריכה לראות את כל הדרך שעשיתי. טוב, כפי שאתם רואים, יש לי הרבה חברים בזה. טוב, נכנסת אל שירה. אוקיי. זה משחק שאנחנו צריכות לנחש. זה חשבון, אוקיי? אוקיי. ובגלל שאני יותר קטנה משירה, אז אני אגיד לך את חלק מהתשובות. כן, אם יש שאלות שאני לא יודעת מה, אז שירה תגיד לי את התשובות. נו. טוב, כפי שאתם רואים, יש לי באג, זה לא נותן להיכנס. אז תעשי שוב פעם. טוב, נכנסתי שוב. בוא נראה אם זה ייתן לי. טוב, אז זה לא נותן לי, אז בחרת משחק אחר. אולי את משחק הכיסאות. לא, יש לי רעיון. זה משחק רמאויות. אני מכירה את המשחק הזה, אני אוהבת אותו. באיזה שלב כבר? אני כבר ב-59. לא יודעת. אני נראה לי כבר בעולם השני. באמת? כן, נראה לי. יש שתי עולמות?
אני בשלב 52. אני מחכה לך. אני יודעת איך עוברים את זה. רגע, תביא. יש מצב שאני בשלב 52 שבעולם שלי. אני יודעת. עברתי כבר את השלב הזה. את בשלב 52 של העולם שלי. טוב, כאן אני יודעת שלא אמורים להתרסס העולם סתם ככה, נכון? כן. בום, האמיתי. מה? רגע. כמו שעשית פעם קודמת. יפה. כן, את בשלב שלי. את מטלטללו. כן, שאני יודעת. הנה, אני כבר רואה אותך. אני לא עד כדי כך מטומטמת. ללכת על האדום, נכון? כן. לא, לירוק. ירוק. נראה לי שזה ירוק, כחול, אדום. לא, זה ירוק, אדום, כחול. אדום. כחול, ירוק. ירוק. מה? ירוק. נראה זה אדום. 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 כחול. אדום. אז זה כחול. איך? ירוק. אדום. כחול. כחול. לא, אני יודעת, אני זוכרת. היית צריכה לעבור פה. קודם, אוקיי? ירוק. סליחה. ירוק, אדום, כחול, לעבור באמצע. כן. טוב, ירוק. אדום. כחול. לעבור בין הצדדים. כאן? כן. יפה. גם. בואי. הנה, את רואה אותי? כן. קפץ מוקדם מדי. אוקיי, כאן נראה לי פשוט אמורים ללכת. לא משנה, לא אמורים פשוט אני ראיתי שם משהו. תסתכלי. מה? תסתכלי. מה? אני מפחדת ללכת. שיט. זה כאן, ואז כאן, לא משנה. אז כאן. רגע, שירה, חכי לי. הצלחתי את השלב! אני לא. נעבור לך? פשוט תעשי לי את זה. הנה, תסתכלי. את רואה כאן את הלבן? לא. כן. אני לא. רק שנייה אחת. מה? חכמולוגית שכמותך, איך הבנת את זה? חכמולוגית. כן, חכמולוגית. הבנת עכשיו? אוקיי, את לא באמת חכמולוגית, את מי את עובדת? כאן את פשוט הולכת לעשות כלום. וכאן את הולכת על האדום, לא משנה. על הלבן. נראה לי אני לא באמת קוראת מה שכתוב בשלט. עכשיו! הבנתי! רגע. כתוב בשלט, you can do על it. הבורד עולים. אוקיי? אוקיי. זה אדום בעיר. יש לי בורדו אחר כך. את רואה על מה אני? לא. לא על אלה. לא על אלה עולים. לכי ללבן. עכשיו את קופצת על הבורדו. על זה? כן. ומה עכשיו? עכשיו הולכים. ישר. אוקיי. וכאן מה עושים? אוקיי.
נראה לי ש... תיכנסי פנימה. אוקיי. אין פלא, זה משחק נראה לי שמה שהיה כתוב בשלט זה, אתם לא יכולים להיות עד כדי כך טיפשים, נכון? וכאן כתוב, וויק. סתם זה לא מה שהיה כתוב. מה? ג'אמפ. חכמולוגית כמוני. טוב, אנחנו לא יכולים להיות עד כדי כך טיפשים, נכון? טוב, אנחנו כן. אוקיי. למה אתה איך עברת את זה? גם אני. אני לא יודעת איך עברתי, אני נפסלתי. גם אני לא באמת יודעת. אני פשוט נפסלתי, וזה עבר לי, ובוא ניכנס כאן. לא משנה. בוא לא ניכנס כאן. רגע. אולי צריך לתת צלטים. אוקיי, לא. טוב, בוא ננסה לעשות את זה ככה. יש לי רעיון. רגע. בוא נעשה... כתוב כאן, find the button. מה זה אומר? לא יודעת. רגע. אם מנסים... יא גאונית שכמוך. את פתחת לי גם. יש. לא, זה נסגר לי. טוב, אני בשלב 67. תעזרי. גם אני. תעצרי רגע. אני באמת לא מבינה כל כך מה עושים כאן. רגע. את פשוט נופלת. מה? חכמולוגית שכמוני. חכמולוגית שכמוני. סליחה, מי החכמולוגית? אני. עוברים בפנים. וואלה. מי גילתה את הדברים האלה? להזכיר לך שאנחנו נתקענו בשלב מאוד קשה ואני זאתי שגיליתי? כן, אבל בשלב הזה אני... מה, איך אמורים לעשות את זה? אני קטנה מדי. כאילו, אני גדולה מדי בשביל לעבור בקיר הקטן הזה. אוקיי, מה את מנסה לעשות? יש כאן תקרה בלתי נראית, שקופה כזאת. לא תקרה, זה רצפה. אותו דבר. חכמולוגית שכמוני. אני גיליתי את זה. גפן די. תגידי את האמת, אוקיי? לא, אני באמת גיליתי. לא לכאן! אני ראיתי, יש כאן קיר שקוף! גם אני ראיתי את זה! קיר שקוף! אני באתי לשם וזה קפץ לי לכאן! קיר שקוף. וואו. אני יודעת. אנחנו כבר בשלב 70. איך? פשוט תקפצי כל הזמן. גם אם את הולכת לגעת באדום. אל תפסיקי לקפוץ. איך? לי זה הצליח. אני בעצם לא יודעת איך עברתי, פשוט קפצתי כל הזמן. הנה. מה? רגע, מה כתוב בשלט? אין שלט! חכמולוגית. בזה אתה היית חכמולוגית. בכל משחק יש חכמולוגית אחת. אלא אם כן זה פשוט משחק שבו כמו ברוקהייבן. הצידה. מה? מה דפקינג? זה היה מוזר, בזה שתינו היינו החכמולוגיות. You can't me. לא, אני ראיתי את זה, אני ראיתי את הרווח הגדול, ולא הבנתי איך אני אמורה לעשות את הרווח הגדול הזה. אני ניסיתי, ולא הצלחתי. כאן זה לא הבורדו, זה הפוך. תחכי לי אבל. כן, ראיתי את המוות שלך, אני יודעת. לא יפה, את ראית את המוות שלי, נכון שזה היה קשה? אז מה? המוות שלי היה קשה לך, נכון? אוקיי, נראה לי שכאן שוב שיט, ניסלתי. פשוט עוברים, לא משנה. גפן, סתכלי דקה למעלה. יכול להיות שיש כאן מדרגות סודיות. כן, פה. תיכנסי בפנים.
וואו. זה לא היה מדרגות סודיות, אז סתם הסתכלנו למעלה, את יודעת. וזה... מה? פשוט נופלים. סתם. רגע, אולי פשוט קופצים? לא. רגע. אני ניסיתי לקפוץ וזה לא נתן לי לקפוץ. אוקיי. זה לא נתן לי לקפוץ. כן נתן לך, אני ראיתי. אוקיי. אוקיי, מה בוא לעשות? אולי אני אקנה את זה ברובקס? לא. אין לי אפילו כסף. כאילו יש לי, אבל לא. טוב, מה אמורים לעשות? רגע, מה קשור? אין שלט, למה אין שלט? למה לזלזל אין שלט? אולי באמת פשוט קופצים. לא, אבל אם קופצים אז נופלים. אולי פשוט מפסיק לקפוץ ולקפוץ כמו מטומטמות. אבל מה עושים בדבר הזה? אין לי מושג. גם לא הצידה. גם לא לכאן. מה? חכמולוגית שכמוני. טוב, כאן זה די פשוט. לא עושים כלום, פשוט הולכים. חוץ מבאחרון. לא, גם נפל לי. גם באחרון פשוט הולכים. נפל לי. אוקיי, כאן אני כבר רואה. מה? יש קיר. רגע, חכי שנייה, יש סיכוי מחכה לי? כן, בואי. זה פשוט נופל לי. כאן פשוט הולכים. מה? מקודם זה לא. כי את לא עלית על האדום. לא, כן אמור לעלות על האדום. אז פשוט כנראה לא עלינו על האדום. וואי! וכאן יש למעלה סולם, יש למעלה סולם. לא, פשוט הולכים. לא משנה. אני הולכת על הלמעלה. מה? כי יש סולם סודי. איך ראית את זה? כן, אני יודעת, אני ראיתי במו עיניי. חכמולוגית שכמוני. מה? איפה הסולם? את צריכה לקפוץ. אוקיי, אל תביא לי את המוות. את רואה כאן סולם סודי? כן. והולכים. תמשיכי מכאן. וכאן תמשיכי ללכת לאדום ותגיעי לסולם. כן, זה די ברור. רגע, סוף סוף יש כאן צ'אט. תני לי... אנחנו צריכים קודם לקרוא מה כתוב בשלט. רגע. מה? שנייה. הולכים על הצד. מה? לא. אוקיי, אני הבנתי. כאן? נו, אני יודעת. כאן יש לי שיטה. כן, זו גם השיטה שלי, אבל אני ראיתי את המבוך הזה מלמעלה. מה? כנראה הייתי בדרך. אנחנו פשוט מרמות להסתכלות מלמעלה. אני לא, כי אני רוצה באמת לשחק. אני לא גאה. ואני סיימתי. רגע, המבוך הזה מבלבל. לא, כי כל היציאות כאן הם כאילו, מה שאמור להיות יציאות כאן, זה פשוט מבוי סתום. כי את אמורה ללכת על הקו הלבן. הלבן! לשם, לדלת הלבנה. את רואה? תעברי בה. זה משחק המהויות, שכחת? כן. אבל אני זוכרת שבאחד השלבים הראשונים היה כתוב אתם לא עד כדי כך טיפשים, נכון? כאן פשוט הולכים. ואז קופצים. איפה את? כאן. למה את לא חיכית לי? עדיין, לא קפצת? בבורדו, חיכה. עברת. אבל את לא... אני מנסה. קפצי עכשיו. אל תלכי בזמן שאת קופצת. פשוט...
אני רואה. חכמולוגית שכמותי. סליחה, שתינו החכמולוגיות. לא. זה לא כל כך רימוי. יש פה סולם. חג הכוכב, מה? סולם. תקפצי. לצד שני. בוא ניכנס למשחק אחר. לא. טוב, בסדר. אבל את פשוט לא משיבה לי למה שאני אומרת. אני כן. אז למה את רוצה את מה שאני אומרת לך? אני עושה, אבל המשחק הזה לא נותן לי. זה כן נותן. סתם מנסים. לא. נו יאללה, איזה משחק את בוחרת? רגע. אין לי ממש אחר בקליטה. טוב, אז רציתי להגיד לכם שכאן נגמר עוד סרטון בעולם של גפן. ביי. טלי, ועכשיו מצלמים